כל בחור מצרים. ויהיו בני ישראל עבדים במצרים, ויצעקו לאלוהים. וישמע אלוהים את צעקת ישראל. ויזכור את בריתו את אברהם, את יצחק ואת יעקב. ויקרא יהוה למשה בארץ מדיין. ויאמר אליו, ראיתי את עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי. ועתה לך שוב מצרימה. וישוב משה מצרימה, ויבוא לפני פרעה. ויאמר משה, כה אמר יהוה, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים, ומת כל בחור בארץ מצרים, מבחור פרעו היושב על כיסאו, עד בחור השבחה, וכל בחור בהמה. והייתה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים. ויהי בחצי הלילה, ויהוה היכה כל בחור בארץ מצרים. מבחור פרעו היושב על כיסאו, עד בחור השבי אשר בבית הבור, וכל בחור בהמה. ויקום פרעו לילה, הוא וכל עבדיו וכל מצרים, ותהי צעקה גדולה במצרים, כי אין בית אשר אין שם מת. ויקרא למשה ולאהרון לילה, ויאמר, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל, גם צונכם, גם בקרכם כחו, כאשר דיברתם, ולכו. ובני ישראל ישבו במצרים 30 שנה ו400 שנה. ויהי מקץ 30 שנה ו400 שנה, ויצאו כל ישראל מארץ מצרים. הקץ.